פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מסעי, היא הפרשה השנייה מתוך תלתה לפורענותה. הפרשה פותחת בנושא של המסעות שעברו עם ישראל במדבר במשך 40 שנה. ורבותינו בתחילת הפרשה שואלים מה הסיבה שהתורה מספרת שוב על המסעות שעברו עם ישראל במדבר. רש"י בתחילת הפרשה שואל את השאלה הזאת בשם רבי משה הדרשן. אומר רש"י, למה נכתבו המסעות הללו? להודיע חסדיו של מקום, שאף על פי שגזר עליהם לטלטלם ולעניים במדבר, לא תאמר שהיו נעים ומטולטלים ממסע למסע כל 40 שנה ולא הייתה להם מנוחה, שהרי אין כאן אלא 42 מסעות, צא מהם 14 שכולם היו בשנה ראשונה קודם גזירה. בשנה הראשונה שיצאו ממצרים היה 14 מסעות, זה היה בשנה הראשונה לאחר צאתם ממצרים, ובעצם במקום שהגיעו לחטא המרגלים, משם התחיל המניין של המסעות לאחר שנגזר עליהם להישאר במדבר 40 שנה. כותב כאן רש"י, לאחר פטירתו של אהרון, שגם הוא מופיע כאן בפרשה, היה להם עוד 8 מסעות עד הכניסה לארץ ישראל, שנאמר מהור ההר עד הרבות מואב בשנת 40, יש עוד 8 מסעות. 8 ועוד 14, יש לך 22 מסעות רק בשנה הראשונה והאחרונה. נשאר לך, אומר רש"י, שבמשך ה-38 שנים היה להם בסך הכל 20 מסעות. אם אפשר לומר ממוצע שנתי, אז הממוצע השנתי הוא מעבר ממקום למקום אחת לשנתיים. זה פחות או יותר ממוצע. למרות שזה קשה להבין את פשורשם של דברים, אני לא מציע לאף אחד לעבור בחיים שלו במשך 38 שנה 20 דירות. זה לא דבר מומלץ, רק לאנשים שהעצבים שלהם בסדר. כי בדרך כלל אחרי שאתה עובר דירה פעם אחת, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שתהיה ראשונה ואחרונה, בדרך כלל. אבל בכל אופן, במדבר זה לא כמו אדם שמעביר את ביתו, בגלל שבמדבר לא היה רהיטים. במדבר גם לא היה מקרר ולא היה מכונת כביסה ולא היה מייבש ולא היה שניים מיקרו ואחות תרגום, שום דבר. כולם היה להם אוהלים וגרו בתוך אוהלים, והיה בסך הכל לפרק את האוהלים, לא מעבר לזה. אבל כתוב כאן ברש"י שהמסעות היו במשך 38 שנה 20 מסעות. זה תשובתו של רבי משה הדרשן. רבי תנחומא דרש בו דרשה אחרת, אומר רש"י, משל למלך שהיה בנו חולה והוליכו למקום למקום לרפותו. מלך, הבן שלו היה חולה, הוא עשה את הדרך שלו עד הבית חולים, איפה שהבן קיבל את הטיפול, וכל מקום איפה שהם ישנו בלילה היה להם סיפורים. מלון אחד הבן ניקי, מלון אחד היה חסר לו דם, כאן הוא התעלף. בקיצור, כל מלון בדרך היה להם איזה סיפור. בחזור, לאחר שהבן החלים מהמחלה, הם חוזרים בחזרה על המסעות. אומר, אתה זוכר מה היה במלון אינטרקונטיננטל, היינו שם בלילה, פתאום עלה לך חמצן והביאו לך בלונים, אתה זוכר? מעלים זיכרונות ממה שהיה, כאן היה ככה, כאן היה ככה. אומר כאן רש"י, זה מה שהיה, הקדוש ברוך הוא מזכיר מה היה לעם ישראל במסעות האלה. זה דברי רש"י, מביא את הרבי משה הדרשן ואת התנחומא. הרמב"ן מביא כאן את דברי הרמב"ם במורה נבוכים, שהרמב״ם כותב שהקדוש ברוך הוא כתב את אותם מסעות 42 במספר, שאם יהיו אנשים שיכחישו את הניסים הגלויים שהיה במדבר סיני, כאשר עם שלם חי במדבר, מקום שאין בו לא מים, במקום שלא גדל בו לא תאנה ולא גפן ולא רימון, מקום שאי אפשר לזרוע, והקדוש ברוך הוא סיפק צורכיהם במדבר 40 שנה. כותב הרמב״ם, כל היסוד הזה, לא יאמינו השומעים בהם
ויחשבו כי עמידתם במדבר הזה היה קרוב מן היישוב מקדם אשר בני אדם שם. אנשים יגידו, מה הבעיה? מה יש בעיה לגור במדבר? תראה את כל הבדואים האלה, גרים במדבר ברוך השם, אז מה אתה רוצה? נכון, אבל הם נוסעים לבאר שבע לקנות מה שהם צריכים וחוזרים למדבר. אז תגיד, חס וחלילה, אולי תחשוב שישראל גם היה ככה? כותב הרמב״ם, הכל היה מקום נס. המקום לא היה שם מקום חריש וקציר, לא היה מקום ליד יישוב בני האדם, זה היה מקומות מבודדים לגמרי. ולהנציח, בה כתוב להנציח שהכל היה בדרך נס. הקדוש ברוך הוא נסע את עם ישראל 42 מסעות כאשר יישא העומד את היונק. זאת הייתה הבחינה שהקדוש ברוך הוא נסע את עם ישראל, שמלתך לא בלתה ורגלך לא בצקה זה 40 שנה. אומרים חז"ל, היית שם את החליפה, היית מקבל אותה בבוקר מגועצת עם הניילון. העננים היו מגהצים לך את הבגדים. אותם נעליים גדלת, הנעליים לא נשחקו, טמפרטורה אחידה של 23 מעלות, העננים הקיפו אותם. עם ישראל חי במזגן, לא צריך לשים 10 שקל כדי שהוא ידלוק. כל הזמן זה עבד, אותו טמפרטורה, לא נזל מים, הכל היה ברוך השם באווירה מצוינת. כך חיו במדבר במשך 40 שנה, ללא שום בעיות. באה התורה ומציינת את זה כדי שחס וחלילה הם יבואו אנשים שיכחישו את זה, כותב הרמב״ם. לכן התורה מציינת את הדבר הזה לפרטי פרטים. מסכם הרמב״ן ואומר שיש עוד הרבה טעמים, אבל כותב הרמב״ן שבעניין המסעות ישנו סוד, לא נתגלה לנו סודו. כותב הרמב״ן שכל העניין הזה של המסעות הוא סוד ולא נתגלה לנו הסוד שלו. אבל הייתי רוצה לעמוד על הסוד שמופיע במסעות. זה לא הנושא שלנו היום, למרות שאפשר לדבר על זה שיחה ואפילו שתיים, אבל אני לא רוצה היום לעקוב, אני רק מתעכב בזה בגלל שזה אקטואלי להשנה. המשנה ברורה, מביא מוגן אברום, שנפסק להלכה שמי שעולה לתורה בתור כהן יקרא את כל המסעות עד הסוף, מבלי לעצור באמצע. כך מביא המשנה ברורה מוגן אברום, הוא מביא שהמקור לזה הוא בעל צרור המור. בעל צרור המור, רבי אברהם סבא, בספרו צרור המור על פרשת השבוע, פרשת מסי, כותב לא לעצור במסעות. הלכתי לחקור מה הסיבה, למה עצור לעצור במסעות, למרות שבשני וחמישי, מי שעלה פה לתורה בשני וחמישי יודע שעצרו לשני ואחרי זה הלכו ללוי ואחרי זה עצרו במסעות. אבל מי שאומר בשנה רגילה שקוראים מטות מסעי מחובר, אין בעיה, כי מי שעולה לתורה קורא את הכל, לא עוצרים באמצע. אבל השנה, שזה שנה מעוברת וקוראים מטות מסעי בנפרד, אז לוי עולה באמצע המסעות, והשאלה איך עושים את זה. אז יש כל מיני מנהגים של כל מיני עדות, ובחלק מהעדות באמת קוראים עד שלישי 49 פסוקים בבת אחת וגומרים את כל המסעות, לא עוצרים באמצע. מה הסיבה שלא עוצרים באמצע? כותב בעל צרור המור יסוד נפלא, שכל המסעות האלה שעברו עם ישראל במדבר רומזים לשם השם שנקרא בשם שם מ"ב. ישנם לקדוש ברוך הוא שמות שם ההוויה, שם אדנות, שם אלוקות, צבקות, יש הרבה שמות לקדוש ברוך הוא. ישנו שם אחד שאנחנו לא יודעים אותו. השם הזה נקרא שם מ"ב. הגמרא ביומה אומרת שהכהן גדול היה אומר את השם המפורש, שם מ"ב, 10 פעמים ביום הכיפורים, וכל מי שהיה שומע את השם של הקדוש ברוך הוא יוצא מפי כהן גדול, אנחנו אומרים את זה בפיוטים של סדר האבוידו ביום הכיפורים, היה קורע ומשתחווה ונופל על פניו ואומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה מה שכתוב, זה השם שנקרא שם מ"ב. כותב בעל צרור המור שהשם הזה שם מ"ב נמצא במסעות, ולכן ישנם 42 מסעות, זה מכוון ל-42, והסיבה היא כי המסעות שהקדוש ברוך הוא הסיע את עם ישראל היה לפי השם שנקרא שם מ"ב. ואם אתה חותך את הפרשה באמצע, ואתה אומר את המסעות, חותך את המסעות באמצע, אתה בעצם עוצר בשם השם שנקרא שם מ"ב. אז זה כמו שאתה אומר חצי מהשם, אתה אומר רק א' ד', בלי להמשיך את הנ' י', אז אתה פוגע בשם של מ"ב.
אומר בעל הצרור אמור, לכן קוראים את כל המסעות כחד המחתא בלא הפסקה. דבר נוסף כותב בעל צרור אמור, שכל המסעות שכתובים כאן בפרשה אלה המסעות שאיתם אנחנו יצאנו לגלות, וכל הגלויות שעם ישראל יעברו במשך ארבעת הגלויות מגלות מצרים ועד שיבוא מלך המשיח נמצאות כאן בפרשה. כל השמות רומזים לדברים שעם ישראל יעבור, ולכן הכל רמוס כאן. כותב בעל צרור אמור שלכן כתוב בפסוק הראשון, אלה מעשי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. מה זה ביד משה ואהרון? כותב בעל הצרור אמור, כמו שממצרים יצאו על ידי משה ואהרון, כך הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. גם הגאולה שהיא אחרית תהיה על ידי שני גואלים, האחד יהיה משיח בן יוסף והשני יהיה משיח בן דוד, כמו שיצאו ממצרים היה משה ואהרון. בא המגלה עמוקות ואומר המגלה עמוקות שכל זה רמוז בארבע תיבות הראשונות של הפרשה, אלה מסעי בני ישראל. א' זה אדום, מ' זה מדי, ב' זה בבל וי' זה יוון. אלה הארבע גלויות שעם ישראל צריך לעבור, אלה מסעי בני ישראל, זה המסעות והגלויות שעם ישראל יעבור לאורך התקופה של עד הגאולה שתהיה בעזרת השם בקרוב בימינו. כותב בעל המגלה עמוקות, אלה, הטעם של המקרא שכתוב באלה זה קדמה ואזלה. סליחה, אלה החדש אזלה גרש. מסעי בני ישראל יש מונח רביעי. אומר בעל המגלה עמוקות, אזלה גרש, אלה, זה התחילה אזלה גרש, יצאנו לגירוש, יצאנו לגלות. מתי זה ייגמר? מונח רביעי. אחרי שיגמר הגלות הרביעית אנחנו נהיה מונחים, אז תבוא הגאולה. ולכן הפרשה הזאת קוראים אותה בשלושת השבועות, הימים שאנחנו עוסקים בענייני החורבן, כדי לרמוז את ענייני הגלות והגאולה ממנה שטמונים במסעות שאנחנו קוראים בעזרת השם, נקרא בעזרת השם בשבת זו. לסיכום הדברים, עוד נקודה אחת. ישנו פיוט שאומרים אותו, כל אחד ואחד אומר אותו בזמן אחר, אבל מי שאומר קורבנות אומר את זה פעמיים ביום. יש אנשים שאומרים את זה אפילו שלוש פעמים ביום. אני מתכוון לפיוט שנקרא אנא בכוח. הפיוט שנקרא אנא בכוח מופיע לאחר קורבן התמיד. אחרי קורבן התמיד, שאומרים את הקורבנות בבוקר, יש אנא בכוח. אותו דבר יש לך גם במנחה, לאחר הקורבנות, אמירת הקורבנות, הקטרת התקטורת, יש לך שוב פעם אנא בכוח. מה אין להם? אין במנחה, שחרית יש? טוב, אבל לפחות אני אגיד לך איפה יש את זה לספרדים. ספרדים יש את זה בקריאת שמע. קריאת שמע על המיטה, אמת? אשכנזים אין להם את זה. אתה רואה? אל תחשוב שיש משהו, איזה בונוס. אתה לא אומר פה, אתה אומר פה. טוב, אתה לא. טוב, בכל אופן האשכנזים אומרים את זה בשחרית בקורבנות ובמנחה בקורבנות. בבני עדות המזרח ראיתי שאומרים את זה בקריאת שמע על המיטה. הם מחלקים את אנא בכוח, אומרים אותו בנפרד, כי אנא בכוח שלם, ואחרי זה אומרים כל יום את הפסוק שלו, אמת? בכל אופן, אומרים כל יום את הפסוק שלו, זה הרי מחולק לשבע שורות, כל שורה יש בה שש תיבות, שש כפול שבע זה 42. כתוב בספרי הקבלה שאותם שבע בתים שמבוססים על שש תיבות, ביחד זה 42 תיבות, זה כנגד השם שנקרא שם מ"ב. ולכן כשאנחנו מסיימים את זה, אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בדיוק כמו שהיו אומרים בשעה שהכהן גדול היה אומר את השם המפורש, היינו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה מה שאנחנו אומרים אחרי אנא בכוח. את הפיוט הזה חיבר רב נחוניה בן הקנה, הוא המחבר של הפיוט הזה, והשאלה למה זה מגיע אחרי הקורבנות לאשכנזים ולספרדים בשחרית, ולאשכנזים גם במנחה, למי שמתחיל עם הקורבנות, יש כאלה שמתחילים ישר באשרי, אבל כך אומר פה התלמיד חכם, אבל אלה שמתחילים עם הקורבנות, אני אגיד לך, יש כאלה שמתפללים סמוך למנחה, זה עולה לכאן ולכאן, אז זה מתאים לשניהם. טוב, בכל אופן, מה?
מי? בלה, כן. אז מה, אז אתה חושב שהוא כיוון לשם מ"ב? הוא הקריב שבע מזבחות כנגד שם מ"ב? אני לא חושב. היה שהוא הקריב שבע מזבחות, היה לזה כוונה. יצא רק מה שכתוב בחז"ל, שבגלל הקורבנות שלו מתו 42 ילדים. באותו רגע שהם אמרו, עלה קרח, עלה קרח, מתו 42 ילדים, שני דובים יצאו מן היער ומתו 42. בעזרת השם, בלי נדר, אם פעם אחת נדבר על השם מ"ב, אז אני אביא לך גם 42, כי זה גם קשור להרי הלוויים, גם זה 42. בקיצור, יש על 42, יש הרבה מה להעריך, אבל לא זה הנושא שלנו היום. בכל אופן, אנא בכוח גדולת ימינך, זה הפיוט שרמוז בו השם שנקרא שם מ"ב, הוא רומז לעניין של השם הזה, והשם הזה אנחנו לא יודעים אותו, לא יודעים את הגייתו, רק הכהן גדול ידע לומר אותו, והיו אומרים אותו בבית המקדש ביום הכיפורים. זה רמוז בפיוט אנא בכוח. אם ככה, אנחנו יכולים להבין למה יש 42 מסעות. אם אומר בעל הצרור המור שזה מכוון כנגד השם שנקרא שם מ"ב, אז ממילא יש 42 מסעות. אומר בעל הצרור המור, אם ככה תבין למה לא מפסיקים באמצע, משום שזה רומז לשם הזה, ולא מפסיקים בשם הזה באמצע. עוד נקודה אחת, ובזה נסיים את הנושא הזה ונוכל להתחיל את הנושא המרכזי. ישנו ספר או שמחברו מאוד מוכר, רבי שמשון מאוסטרפולה. רבי שמשון מאוסטרפולה היה אחד מגדולי המקובלים בכל הדורות, ורבי שמשון מאוסטרפולה עומד לבאר את העניין של המסעות האלה, מה מונח בהם, ומי שירצה יעיין בספרים שלו, הוא מסביר כיצד כל פסוק, כל מילה באנה בכוח, כיצד היא מתאימה למסע. אז זה דברים שמי שמתעסק בקבלה, יש המון עבודה מה לעשות שמה, אבל זה מה שהוא כותב. והוא גם מביא את זה שהשם שם מ"ב נמצא כאן במסעות, והוא טמון בפיוט אנא בכוח. בספר נר ישראל, המגיד מקוז'ניץ, הוא מביא בשם הספר עטרת חיים, וכתבו המקובלים בשם הרמב"ן, שכל כך מסוגלת קריאת פרשה זו של מ"ב המסעות, שאם קורא אותם אדם אות באות, תיבה בתיבה, בזמן המגפה בר מינן, מדי יום ביומו בהתמדה, מובטח לו שהוא נשמר וניצול ולא ימות במגפה. כותבים רבותינו בשם הרמב"ן, שבמסעות האלה או באמירתם, מי שאומר אותם בכוונה, אם חס וחלילה מגיע שעת צרה או שעת מגפה, הוא ניצול מן המגפה בזכות האמירה של הפסוקים האלה. עד כאן המקבץ שיש מסביב למ"ב. הבאתי את זה רק בגלל שנוגע לפרשת השבוע, בגלל שהשנה אנחנו קוראים פרשת מסעי בנפרד, אז כל אחד ישאל את הרב שלו מה נוהגים לעשות, אם הכהן עולה את כל ה-50 פסוקים או לא. בכל אופן, הבאנו את ההלכה, מה שכתוב במשנה ברורה בשם המוגן אברום. מקור הדברים זה רבי אברהם סבא, בעל צרור המור, כולם מביאים את זה בשמו, ואנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל להרחיב ולדבר על המסעות. המסעות האלה שהתורה כותבת אותם, התורה לכאורה כותבת מה אירע במקומות מסוימים, היא לא כותבת מה קרה שם. היא כותבת שמות מסוימים שכולנו מכירים, אבל היא לא כותבת מה קרה. אם אני אקח לדוגמה את המקום שנקרא רפידים, מרפידים הגיעו שם רפו ידיהם מן התורה, שם ויבוא עמלק ויילחם ישראל ברפידים. אז לכאורה התורה הייתה תכתוב ויבואו מרפידים, וברפידים הגיעו עמלק להילחם איתם. התורה לא כותבת. וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני. מה היה במדבר סיני? קיבלו את התורה. ויחנו במדבר סיני ושם קיבלו ישראל תורה. שום דבר לא. וייסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני. מדבר סיני, מה קרה? הגיעו לקברות התאווה. מה קברות התאווה? רצו בשר. תכתוב, ושם רצו בשר, שום דבר לא. וייסעו מקברות התאווה ויבואו בחצרות. תכתוב, ששם היה קורח, שום דבר לא. וייסעו מחצרות ויחנו ברתמה. אומר רש"י, זה לא רתמה, זה שם שהוא קיבל אחרי שהיה שם רתמה. זה לא רתמה. למה קוראים לו רתמה? כי המקום של רתמה, שם היו המרגלים. והמרגלים, דיברנו בשבוע שעבר, שישב אליהו תחת רותם אחד. מה זה רותם? הזכרנו שיש גחלי רתמים, שכל המספר לו שנור, אומרת הגמרא, ראוי להכילו גחלי רתמים, וזה מה שכתוב, פסוק בתהילים: מה ייתן לך ומה יוסיף לך, לשון רמייה, תצא גיבור שנונים עם גחלי רתמים. התורה לא כותבת מה קרה
לא בריתמה ולא כותבת מה קרה בחצרות, לא כותבת שום דבר. שני מקומות שהתורה מספרת לנו מה קרה. האחד קוראים לו אלימה. מה קרה באלימה? אתם יודעים מה קרה באלימה? מסו 12 עינות מים ב-70 תמרים. שיעה. 12 עינות מים, זה חידוש, צריך לדעת את זה. אתם יודעים מה היה באלים? באלים מצאו 12 עינות מים ב-70 תמרים. מה זה כל כך חשוב לספר את זה ולא לספר שבמדבר סיני קיבלו ישראל תורה? אם אתה כותב רק תחנות, אז תכתוב תחנות. וייסעו מתל אביב ויבואו לחיפה. אז אם אתה רוצה לכתוב, אתה יכול לעצור את כל התחנות. וייסעו מתל אביב ויעצרו בבית יהושע, משם בנתניה, משם בחדרה, משם לעתלית, משם לבנימינה, והגיעו לחיפה. אתה כותב את המסעות. אם אתה כותב את המסעות, אז למה אתה עוצר? הגעת לאלימה, מצאו שם 12 עינות מים ו-70 תמרים. למה התורה עוצרת? בשלמה בפרשת בשלח, כשהתורה מדברת שמצאו, אז שם אתה כותב שמצאו 12 עינות מים. באו ממרה, לא היה מים לעדה לשתות, השליחו עץ מר לתוך המים, והמתקו המים, אחרי זה הגיעו לאלימה, יש מה לשתות. בסדר גמור. גם זה חידוש גדול. מה מצאו שם 70 תמרים ו-12 עינות מים? מה הרבוסיה הגדולה שהתורה כותבת? הרמב"ן בפרשת בשלח, בהרחבה גדולה בעניין הזה. גומרים עם העניין של אלימה, זה האירוע היחיד שהתורה מדברת מה קרה, עושים את כל המסעות. הרחוב הראשון ימינה, מאיפה אני? איפה זה? אלים, אני יודע איפה זה. אה? יין, לא יין, מים, מים. 12 עינות מים, מם יוד מם. 12 עינות מים ו-70 תמרים. 70 עצים של תמרים מצאו שם. טוב. מה? אין כבר שם מים. אומרים שם, מי שהיה שם אומר שאין שם כבר מים. טוב, אז לא כדאי לנסוע לשם. התחנה הבאה, רבותיי, וייסעו מעברונה ויחנו בעציון גבר. וייסעו מעציון גבר ויחנו במדבר ציני קדש. מה קרה בקדש? אומרת התורה בפרשת חוקת, בקדש נפטרה לבית עולמה מרים הנביאה. מרים הנביאה בקדש, מתי זה היה? בחודש ניסן. באחד בראשון אומרת, בחודש הראשון הגיעו לקדש, שם מתה מרים. בעשירי לחודש בתורה לא כתוב. לא כתוב, התרגום יוסף בן עוזיאל אומר. בתורה לא כתוב, בתורה כתוב רק בחודש הראשון. אומר התרגום יוסף בן עוזיאל, אומר זה היה י' בניסן. נפסק גם בטור, הטור מביא את זה שזה יום של תענית, כך הוא כותב. אבל בכל אופן, בתורה כתוב רק בחודש הראשון. וייסעו מקדש ויחנו באור ההר בקצה ארץ מואב. מגיעים לאור ההר, רבותיי. פתאום התורה מספרת לנו מה קרה באור ההר. ויעל אהרן הכהן אל אור ההר, על פי השם, ויעמד שם בשנת 40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי באחד לחודש. שבוע הבא, יום שני, בעזרת השם, ראש חודש אב, יום הפטירה של אהרן הכהן. אהרן הכהן עלה להור ההר על פי השם. חז"ל לומדים מכאן שהוא נפטר במיטת נשיקה. וימת שם, מתי זה היה? בשנת ה-40, שלא תתבלבל בחשבון. אצל מרים לא כתוב בשנת ה-40, אצל אהרן כתוב בשנת ה-40. לצאת בני ישראל מארץ מצרים, מתי זה היה? בחודש החמישי. לא כמו שכתוב אצל מרים, רק כתוב בחודש הראשון, כאן כתוב בחודש החמישי, באחד לחודש, בראש חודש זה היה. ואהרן בן 23 שנה במותו בהור ההר. אתה יודע בן כמה הוא היה? בן 123. רבותיי, אי אפשר לכתוב את כל זה בפרשת חוקת. בפרשת חוקת, כשאהרן נפטר לבית עולמו, תכתוב בן כמה הוא היה, באיזה תאריך זה היה, תכתוב את כל הפרטים כולם, שם התורה לא כותבת. בין כמה הוא היה, היא לא כותבת את תאריך הפטירה שלו, שום דבר. הכל עובר לפרשס מסי, פתאום פה באור ההר, התורה מרחיבה מתי הוא נפטר, מה קרה, למה הקדוש ברוך הוא כך עשה, שפה הוא כתב, שם הוא מת, וכאן התורה כותבת את התאריך שהוא נפטר, באיזה שנה הוא נפטר, וחוץ מזה את הגיל שלו. למה זה התעכב עד פה? מיד לאחר מכן, וישמע כנעני מלך ערד, והוא יושב בנגב בארץ כנען, בבוא בני ישראל. מה הוא שמע? מה אתה רוצה לכתוב כאן? אתה רוצה לכתוב שהכנעני שמע ולכן בא להילחם? אז תכתוב, וישמע הכנעני מלך ערד, והוא יושב בנגב בארץ כנען, בבוא בני ישראל, ויבא להילחם ישראל. ואיש ממנו שבי, תכתוב את זה. התורה לא כותבת, היא רק שותבת שלאדום הייתה שמיעה טובה, הוא שמע. מה אתה כותב שמע? תכתוב מה קרה. התורה מעלימה, היא רק כותבת את הפסוק הזה.
רבותיי, כל אחד מבין שאם הקדוש ברוך הוא כיוון שעניין הפטירה של אהרון, היום שלו והגיל שלו יהיה כתוב בפרשס מסי, בתוך כדי המסעות, בתוך כדי שמם בית, יש לזה כוונת מכוון שהדברים האלה צריכים להיכתב דווקא בפרשס מסי, בשבת מברכים חודש אב, ערב יום הזיכרון של אהרון הכהן. ואנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, מה עומק הדברים שמונח כאן. רק לפני זה אני רוצה לעמוד על נקודה נוספת. מישהו יודע מתי נפטר אברהם אבינו? לא, אף אחד לא יודע. למה לא יודעים? לא כתוב. אבל בספרים של הקבלה כן כתוב. בספרי הקבלה יש רמז שאברהם אבינו נפטר בחודש טבת. אמר לו, תיקבר בשיבה טובה, ראשי תיבות טבת. אבל אין הסעה, זה לא יום הדהילולה, לא נוסעים, אף אחד לא יודע זמן הפטירה, לא שלו, לא של יצחק ולא של יעקב. משה רבינו, לא כתוב בתורה במפורש. הגמרא במגילה, הגמרא בסויטה, הגמרא בקידושין, כל הגמרות שדנים לזמן הפטירה של משה רבינו, לומדים את זה. מתי משה רבינו נולד? באותו יום שהוא נולד, הוא גם נפטר. אז אלה אתה מבין ששני הדברים האלה, בזין באדר ובזין באדר. אבל לכתוב בפורש, וימת שם משה באחד לחודש ה-12, בשבע לחודש ה-12, לא כתוב בתורה. משה מת בערבות מואב, מול בית פאור, לא כתוב מתי, לא כתוב, מת. אברהם לא יודעים, יצחק לא יודעים, יעקב. בשבטי קה יש בילקו שימויני, יש זמנים מתי הם נפטרו. ממילא אנחנו יודעים מתי גם בניומין. ואיך אנחנו יודעים מתי רחל נפטרה? כתוב מתי בניומין נולד, וכתוב ותתקש בלידתה. אז אם כתוב מתי בניומין נולד, אנחנו יודעים מתי רחל אמנו נפטרה. אם לא היה כתוב זמן היום הולדת של בניומין, גם לא יודעים מתי רחל נפטרה. טוב. מה? בסדר, אבל מה שכתוב שם במדרש כתוב י' א' בחשבן. למרות שזה לא מסתדר עם הפסוק עצמו, בפסוק כתוב שהייתה ארץ הגריד. בכל אופן, לא ניכנס לכל החשבונות. זה מה שכתוב. אנחנו לא יודעים שום יום פטירה. התאריך היחידי שהקדוש ברוך הוא גילה לנו לפטירת בן אדם זה רק אהרון הכהן, אין לנו שום תאריך אחר. לגבי מרים הנביאה גם כתוב חודש בלי התאריך. י' בניסן מופיע בתרגום יונוס בן עוזיאל, בתורה זה לא כתוב. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, מה העומק של הדברים, ואני רוצה להציב עוד שאלה אחת, אני לא יודע אם אני אתייחס אליה בשיעור הזה, נראה כמה זמן זה ייקח, אבל רק שאלה אחת. בפרשס חוקס, כשהתורה מדברת על אותו מלך הכנעני, הכנעני מלך הרד יושב הנגב שבא להילחם עם ישראל, כתוב בגמרא במסכת ראש השנה, מה שמועה שמע הוא בא? הוא שמע שמת אהרון הכהן, הסתלקו ענני הכבוד, והיות והסתלקו ענני הכבוד, אז ממילא הוא יכול לראות את ישראל ויכול לתקוף אותם. שואלים חז"ל, כתוב בפסוק, וישמע כנעני מלך ערד יושב הנגב. אם הוא יושב הנגב, זה עמלק. עמלק הוא יושב הנגב. אז איך כתוב וישמע כנעני מלך ערד יושב הנגב? אומר רש"י בשם המדרש ילקוט שמעוני, אלה היו עמלקים. זה היה עמלק. עמלק שהתחפש לכנעני. הוא לבש בגדים של עמלקים. ואילו בשפה שהוא דיבר, הוא לבש בגדים של עמלקים. והוא דיבר בשפה של כנענים, כך אומר רש"י. היות והוא דיבר בשפה של כנענים, אז עם ישראל לא ידעו, ראו ישראל לבושם כלבושי עמלקים, ולשונם לשון כנען, אז אמרו, על מה נתפלל? נתפלל שהקדוש ברוך הוא ישמיד את עמלק, או נשמיד את הכנענים? הם לא ידעו. אמרו, נתפלל סתם. אם נתון תיתן את העם הזה בידי. נשאלת השאלה, מה מונח כאן בתחפושת הזאת, שהעמלקים מתחפשים? מה הם רוצים? לבשו בגדים של המרינס, אבל זה לא היה, זה היה חיזבאללה בעצם. מה מונח כאן? מה הם רוצים בתחפושת הזאת? הרי הם מתכוונים למשהו. התשותם של דברים, שהעמלקים ידעו מה זה כוח של תפילה. ידעו מה זה כוח של תפילה, צריך לדעת שבתפילה צריך לכוון על מה אתה מתפלל. יש איזה מדרש, אני לא הצלחתי למצוא אותו, הוא מופיע כנראה באסתר רבו באיזשהו מקום. מספר המדרש שיהודי אחד הלך בדרך. וביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, הוא מאוד עייף, ריבונו של עולם, תמציא לי חמור. רק הוא דבר אחד שכח להוסיף, תמציא לי חמור לרכב עליו. הוא רק אמר, תמציא לי חמור. לא חלפו אלא דקות מועטות, חלף שם איזה פריץ אחד,
וראה את היהודי הולך, היה לו עיירים קטנים לידו, אחד מהם סחב רגל. הוא בא אומר ליהודי, בוא, אני רואה שאתה בריון בן פורת יוסף, קח את החמור הזה על הכתפיים ותתחיל ללכת. אומר המדרש, אתה רואה, ביקש חמור, קיבל חמור, אבל לא ביקש נכון. היה צריך לבקש, הוא אומר שם, תן לי חמור לרכב עליו, לא תן לי חמור. כאן הייתה הנפילה. אז אם אתה מתפלל שהקדוש ברוך הוא ייקח את העמלק ובסוף זה כנעני, אז התפילה לא מתקבלת, כי התפילה צריכה להיות מכוונת. לכן ביקשו, כללית, נתון תיתן את העם הזה. טוב, לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו רוצים בעזרת השם לפתוח את הנושא ולעמוד על נושא מאוד מעניין בפרשת מעשה. בפרשה הזאת מסתלק אהרון לבית עולמו, ואהרון מסתלק לבית עולמו, כפי שהתורה כותבת בפרשת חוקס, בגלל חטא מי מריבה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לאחר שמרים נפטרה ולא היה מים לעדה, כי הבאר הייתה בזכותה של מרים, ולא היה מים לעדה לשתות, ויקהלו על משה ועל אהרון, אומרים, למה הבאתם אותנו לכאן? אין כאן מה לשתות, אנחנו נמות. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, קח את המטה והקל את העדה, אתה ואהרון אחיך. ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן מימיו, והוצאת להם מים מן הסלע והשקית את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני השם, כאשר ציווהו, ויקילו משה ואהרון את הקהל את פני הסלע, ויאמר להם, שימו נא האמורים, מן הסלע הזה נוציא לכם מים. וירא משה את ידו, ויך את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים, ושתשת העדה ובעירם. ויאמר השם אל משה ולאהרון, יען, לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. הם המי מריבה אשר רבו בני ישראל את השם ויקדש בה. אומר הקדוש ברוך הוא, בגלל מה שעשיתם, שלא הקדשתם את השם שלי. למה? כי במקום לדבר אל הסלע, הקיתם את הסלע, לכן לא תביאו את בני ישראל אל הארץ ישראל. עד כאן הפסוקים. רבותה, אני לא רוצה להיכנס לכל הסוגיה של מי מריבו, כבר דיברנו על זה בשנים עברו, רק נקודה אחת אני רוצה להתעכב עליה. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו לקחת מטה וללכת לאהרון, ועם אהרון ביחד להקיל את עם ישראל ולדבר אל הסלע. משה לוקח מטה ומכה פעמיים עם המטה שלו, מכה פעמיים את הסלע ויוציא מים. אומר הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני. למה לא האמנתם? למה לא האמנתם? אתה מדבר על משה מכה, יען לא האמנת בי להקדישני. הקדוש ברוך הוא מביא על אהרון הכהן עונש על מה שמשה עשה. לכאורה נשאלת השאלה, מה רוצים מאהרון? מה אתה רוצה מאהרון הכהן? מה הוא עשה? מה? הוא לא מחה? למה? מי אמר לך שהוא צריך למחות? מה? מה שנייה? בוא נעשה שחזור. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הוא אומר למשה רבנו, קח מטה ותקרא לאהרון, תקילו אותם ותדברו אל הסלע. יפה. הוא לא יודע מה הוא אמר למשה. משה רק אומר לו, בוא איתי, וצריך לדבר אל הסלע. מתי שאני מדבר, אתה מדבר איתי ביחד. מה אומרים? בוא חינב שיש את השם, השם אלוקי גדלת מאוד, תגיד משהו, מה שצריך להגיד. אפק עליהם, מישנו אחת, הלוכה אחת, כמו שכתוב יעקו שימויני. עומד אהרון, מחכה למוישה, אתה לא יכול להיות לדבר לבד, נכון? משה הוא לפניי, הוא המנהיג. משה עומד, ברגע שהוא יגיד בוא חינב שיש, אני מתחיל איתו ביחד. בא משה רבינו, תופס את המטה, נותן שני מכות, יוצאים מים. מה זה? אהרון אומר, רגע, צריכים לדבר. מה לדבר? מתחילה כל השפריץ, מה לדבר? יצא מים, מכל אבן יצא מים. אומר הקדוש ברוך הוא, יען, לא האמנתם בי. אומר אהרון, ריבונו של עולם, מה עשיתי? מה עשיתי? אני לא נכנס על השאלה, על העונש של משה רבנו. הרמב"ן, האור החיים, כל המפרשים שואלים, מה רוצים ממשה? ממשה? אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח מטה, ודיברתם אל הסלע, אם רק צריך לדבר, למה צריך מטה? למה צריך מטה? כך שואל אור החיים, כך שואל הרמב"ן. הדיבור אל הסלע הזה באמצעות מקל, מאיפה לומדים את זה? בפרשת בשלח, כאשר עם ישראל לא היה להם מים לשתות, מה אמר הקדוש ברוך הוא? קח מטה ותקה את הסלע. להבדיל אלף מיליוני הבדלות, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם הייתי אומר לבן שלי, שמע, יש למטה בחצר חתולה, עושה רעש, אני לא מסוגל להירדם. תעשה טובה, קח אבן, תגיד לה שתלך מפה. מה אני מתכוון?
שהוא יגיד לחתולה, תעשי טובה, אבא שלי רוצה לישון, תעברי לחצר ממול שם אין אנשים. מה תעשה החתולה כשתשמע אותו? כלום. אם אני אומר לו, קח אבן ותגיד לחתולה לעבור, מה פירוש הדבר? אני אומר, קח את האבן, כי החתולה לא מבינה בינתיים, נכון לרגע זה, אתה לא שלמה המלך, אתה לא יודע איך מדברים בשפת החתולות, אז תעשה טובה, תסביר לה. איך חתולה מבינה הסבר? אם אתה זורק עליה אבן, היא מבינה שהיא צריכה לעבוד לצד השני. כך פשוטם של דברים. טוב. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבנו, להבדיל אלף אלפי הבדלות. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבנו, קח מטה, תדבר אל הסלע. מה הפירוש דבר, קח מטה, תדבר אל הסלע? קח מטה ותדבר אל הסלע בשפה שסלע מבין. איזה שפה סלע מבין? הוא מבין מכות. מאיפה אני יודע שהוא מבין מכות? בפרשת בשלח הוא כבר הבין מכות. אז אם בפרשת בשלח הוא הבין מכות, אז גם השאר הוא הבין מכות. טוב. הקדוש ברוך הוא אומר לו, היית צריך לדבר אל הסלע. רש"י מביא מדרש, היו לומדים לך קל וחומר, הכל דברים מפורסמים. לכולי עלמא, משה אולי מגיע לו עונש, כך קבע הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אני לא מבין, מה רוצים מאהרון? מה עשה אהרון? הוא מחכה שמשה רבנו יתחיל לדבר, הוא לא מדבר, מה אתה רוצה? את השאלה הזאת שואל משה רבנו לקדוש ברוך הוא. תפתחו במדרש, בפרשת חוקס. משל למה הדבר דומה? משל לאדם שמישהו היה חייב לו כסף. נו, ניקח דוגמה. אחד חייב לו 100,000 דולר. שולח לו פה, שולח שם, אומר, הוא צפצף עליו. הוא אומר, לא משנה, אני אלמד אותו פרק בדרך ארץ. יש לו מרצדס חדשה, עולה 400,000 שקל. הוא מזמין גורר. באחד בלילה, בא גורר, יש לו דאבל גירור. יש לו גם עליון וגם תחתון. הוא בא, אומר, שמע, הגעתי בדאבל. אומר, הגעת בגבל, שמע, אומר, קח אותו, יש גם פה אאודי חדשה, תעלה גם אותה. אומר לו, למה? אומר, זה באותו מחיר גרירה. אומר, תעלה גם אותו. לוקח את שניהם למחסן, בבוקר הוא מתעורר, אומר, שמע, לקחו לי את האאודי, זה שלקח לך את המרצדס, לקח לי את האאודי. אומר, למה? אומר, הוא היה כאן מכונית כפולה, היה שניים באותו מחיר, הרימו גם אותה. בבוקר מגיע הלווה, מגיע למגרש מכוניות, אומר, תגיד, מי שלמה את שלי גררת, למה? אני לא בסדר, לא שילמתי את חובי, אבל מה עשה חבר שלי שאתה גורר אותו? מה אתה גורר אותו? כך אומר המדרש, אומר הקולמר מוישה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אני חטאתי, אהרון אחי מה חטא? למה גררת גם אותו? החטא הוא שלי, מה אתה רוצה מאח שלי? אומר הקדוש ברוך הוא והכוסו משפחוי, וללוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע תריבהו על מי מריבה. הקדוש ברוך הוא ניסה אותו במסע וניסה אותו במי מריבה. אם אני אגיד לאהרון שאתה חטאת, בוא נראה מה אהרון יגיד. ואהרון עמד בשאלה הזאת, עמד בניסיון הזה, ולא פתח את הפה שלו. למרות שלכאורה יכל להגיד, ריבונו של עולם, מה עשיתי? שום דבר הוא לא מדבר. האומר לאביו ולאמו לא הכיר ואת בניו לא ידע, גם בחטא הזה של הרגו לו את הילדים הוא גם כן לא דיבר. אהרון לא מגיב שום דבר, גם על האשמה הזאת שהוא לא קידש את השם. רבותיי, אני רוצה להיכנס, מה? רש"י כתוב, לא מבין את השאלה. הרש"י הזה מקורו בילקוט שמעוני, אני מסתמך על מדרש אחר. המדרש שאני אומר לך מופיע בילקוט שמעוני בפרשת חוקת, שם כתוב שהוא לא דיבר. טוב, ישנו עוד חטא, חז"ל אומרים שאחד החטאים בגלל שמשה רבנו אמר שמעון המוירים, זה היה החטא, כך מביא המדרש בפרשת שבוע שער בפרשת חוקת. טוב, לא ניכנס כרגע לכל הסוגיה, אני רוצה להיכנס לנושא נוסף. מה? ישנם הרבה ביורים שנדבר בעזרת השם על מי מריבו, אז נדבר בנושא הזה בהרחבה. אני רוצה להיכנס לנושא שלישי, ובוא להרחיב קצת. הקדוש ברוך הוא בפרשת חוקס אומר למשה רבינו לקחת את אהרון ולהעלות אותו להור ההר, ושם באור ההר מסתלק אהרון לבית עולמו. זה מה שכתוב בפרשת חוקס, וכך משה רבינו גם עושה. בוא נקרא את הפסוקים, ואחרי זה נוכל לקרוא את המדרש. וייסעו מקדש ויבואו בני ישראל
כל העדה הור ההר, ויאמר השם אל משה ואל אהרון באור ההר על גבול ארץ אדום לאמור, יאסף אהרון אל עמיו כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל, על השם מריתם את פי למי מריבו. קח את אהרון ואת אלעזר בנו ועל אותם אור ההר, ואפשט את אהרון את בגדיו וילבשתם את אלעזר בנו, ואהרון יאסף ומת שם. ויעש משה כאשר ציווה השם, ויעלו אל הור ההר לעיני כל העדה. וישט משה את אהרון את בגדיו, וילבש אותם את אלעזר בנו, וימת אהרון שם בראש ההר, וירד משה ואלעזר מן ההר. ויראו כל העדה כי גבה אהרון, ויפקו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. זהו, זה הפסוקים בפרשת חוקס. אני רוצה להקריא בפניכם ברשותכם שני מדרשי חז"ל. אני לא מכיר את כל מדרשי חז"ל, אבל יש רבא, ויש תנחומה, ויש שימוני, ויש לקח טוב, ויש ספרי, ויש ספרו, ויש מחילתא. יש מדרשי חז"ל בשפע, אבל כמה שעברתי על מדרשים, כמעט וחז"ל לא מתעסקים בפטירת אנשים. שניים, שלוש שורות, ארבע שורות, חמש שורות, בגמרות, הספדים של שתי שורות, אוי לספינה שעבדה כברניתה, כיווה השמש בצהריים, כל מיני משפטים קצרצרים שהתורה, שחז"ל מביאים, אבל לא מתעסקים עם הפטירות. בשעה שעבדה אברהם אבינו מת, אמרו, אוי לספינה שעבדה כברניתה. חז"ל אומרים שבשעה ששרה אמנו נפטרה, אז אברהם אבינו ספד לה באשת חיל, כך כתוב בתנחומה, אבל לא מופיע בהרחבה גדולה. התורה לא מרחיבים כל כך לגבי לוויות, איך היה סדר הפטירה, איך נפטרים, שם התורה לא כותבת, וחז"ל לא מרחיבים בדבר. ישנו מקום אחד שחז"ל עמודים שלמים עוסקים בפטירת בן אדם, פטירתו של אהרון הכהן. אני ממליץ לכל יהודי שיקח מדרש ילקוט שמעוני ויעבור על מדרש חז"ל בילקוט שמעוני בפרשס חוקס, והמדרש השני בפרשס מסעי. נקרא את הדברים בפנים אחת לאחת ונראה דבר נורא. אני מדבר על אהרון הכהן, ראש חודש אב. כותב הרמב"ן בפרשס חוקס שאהרון הכהן בבוקר הקריב קורבן תמיד, לאחר מכן הקטיר קטורת, הכין את המנורה, הטבת הנרות לקראת ההדלקה בערב. הוא גומר את העבודה הזאת, קורא לו משה רבינו ואומר, בוא, אתה הולך למות. הוא לא יודע בבוקר שהוא לא חוזר הביתה, הוא לא נפרד מאשתו, הוא לא נפרד מאיתמר הבן שלו, לא נפרד מהנכדים. הוא חוזר בחזרה, הוא לא חוזר, הוא הולך בחזרה עם משה רבינו בלי לעשות תחנה בבית שלו. פטירה שאף אחד לא יודע ממנה קודם, אף אחד לא, גם מוישה רבינו לא יודע ממנה קודם, רק באותו בוקר. מספר המדרש דובור נוירו, אני רוצה לקרוא את המדרש בפנים, אני מדלג על קטעים כי אם נקרא אותו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אז בואו, בקיצור נמרץ רק. יקר בעיני השם המבט לחסידיו. אמר להקדוש ברוך הוא למוישה, משה, עשה טובה ואמור לו לאהרון על המיטה, שאני בוש לומר לו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, תעשה לי טובה, אני מתבייש להגיד לאהרון שהוא מת. תעשה לי טובה, תגיד לו אתה. טוב. אמר רבונה בשם רב תנחום בר חייא, מה עשה משה? השכים בבוקר, הלך אצל אהרון. אחרי שאהרון, על פי מה שהרמב"ן כותב, הקריב את הקורבנות, אף פעם משה רבינו לא בא לפגוש את אהרון בשעות בוקר. כלומר, תמיד של שחר, הקטיר את הקטורת, על הבוקר בא משה רבינו. שואל אותו אהרון, מה ראית להשכים? מה קרה? על הבוקר אתה בא לבקר אותי? מה קרה? אמר לו משה, דבר מן התורה, הייתי מהרהר בלילה, ומתקשה לי הרבה, לכך השכמתי ובאתי אצלך. כל הלילה חשבתי על משהו, העסיק לי את הראש, אני לא מוצא לזה מנוח, אז באתי לדבר איתך על זה. אומר לו אהרון, ומהו הדבר? על מה היית מתקשה? אמר לו משה, איני יודע. האמת היא, אני אפילו לא זוכר על מה היה קשה. לא זוכר. כל הלילה התהפכתי, לא יודע מה, היה לי קשה, לא יודע מה. אבל אני יודע, אומר לו משה, שהדבר נמצא בספר בראשית. אני יודע שהספק היה על משהו בספר בראשית. אומר לו משה, תביא את הספר, בוא נבנה ביחד. לומדים ביחד את הפרשה, מתחילים מבריאת העולם, עוברים מיום ליום, הגיע לבריאת האדם. אמר משה, מה אומר לאדם שהביא מוות לעולם? האדם הראשון
חטא וכולנו נמות. נו, אמר לו אהרון אחי, אמר לו אהרון, משה אחי, לא תאמר בדבר הזה אין לנו מקבלים גזירת אלוקים. אם הקדוש ברוך הוא אמר שצריכים למות בגלל המעשה הזה, נמות, זה רצונו יתברך. התחיל משה לדבר איתו, מושך אותו לדבר על ענייני המיטה, מדבר, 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 עד שהתחיל להזכיר לו שאדם צריך להתכונן ליום המוות. הוא מדבר פה על מי שירצה יעיין שם בפנים, אני מדלק כאן חלקים. התחיל לדבר איתו על יום המוות, מיד החל אהרון להרגיש שעצמותיו נחלשות, העצמות שלו נהיים חלשות. אמר לו אהרון למשה, שמה בשבילי הוא הדבר? כל השיחה הזאת על המוות, אתה רוצה להודיע לי שאני גומר? אמר לו משה, הן. כן, אתה צודק. כל השיחה הייתה בשביל שתרגיש שאתה מסתלק מן העולם. עד כאן קטע שאני לוקח ממדרש ילקוט שמעוני, פרשת חוקת, או תפשין סמך דלן. אני מדלג עכשיו לפרשת מסעי. פרשת מסעי. משה רבינו מגיע לאהרון, זה מופיע פרשת מסעי, או תפשין פי זין. היה משה מתבייש לומר לאהרון, הגיע זמנך להיפטר מן העולם. הוא מתבייש ממשה רבינו, אני אגיד לו שאתה הולך, מתבייש. אמר לו, אהרון אחי, רצונך לדע מה כתיב בו באברהם? אתה יודע מה כתוב אצל אברהם אבינו? אמר לו, כן, תגיד לי מה כתוב אצל אברהם אבינו. אמר לו, אצל אברהם נאמר, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. על הבוקר, איזה פסוק של שחר. אתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. במקום שיגיד איזה פסוק משמח, זה הפסוק הראשון. ולא הרגיש, אהרון לא מבין מה משה רבינו רוצה לרמוז לו. אמר לו, אהרון אחי, אם יאמר לך הקדוש ברוך הוא בעוד 100 שנה שתמות, מה תאמר? אתה בן 123, כמו יכול להגיד, אתה יודע מה? 223 אתה מסתלק מן העולם. מה תאמר? אמר לו, צדיק עלי הדיין, אני מתקים הדיין צדיק. אמר לו, משה, ואם יאמר לך הקדוש ברוך הוא היום תמות, מה תעשה אם הוא יגיד לך היום אתה מת? אומר צדיק הדיין נאמן הוא עליי. אמר לו משה, הועיל וקיבלת עליך, נעלה לראש ההר. קיבלת עליך למות, זה הרגע, בוא איתי ביחד. עולים לאור ההר, אתה מסתלק מן העולם. אהרון לא מבקש, תן לי 5 דקות להגיד שלום לאשתי, לבקש סליחה אם פגעתי בה. הוא לא מבקש, תן לי 5 דקות להיפרד מאיתמר והנכדים. אומר למות, לאור ההר, בבקשה. היה אהרון הולך אחר משה, והם עולים לאור ההר, הסדר הוא, משה, אהרון, אלעזר. 3 עולים לאור ההר, וכל עם ישראל מסתכל, 3 גדולי הדור עולים לאור ההר. אף אחד לא יודע, חוץ ממשה ואהרון, שהם עומדים להסתלק. הם עומדים למעלה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אתה צריך להעביר את הבגדים, מאהרון הכהן לאלעזר. הם עולים להר, הם מוצאים שם בהר, הם מוצאים שם מיטה מסודרת, הם מוצאים שם מערה פתוחה עם מיטה מסודרת, נכנסים לתוך המערה, ואומר לו, הנה בבקשה, אהרון אחי, תשכב בבקשה על המיטה. אמר לו משה, היכנס למערה ונכנס למערה, עלה ופשוט ידיך, בבקשה תיישר ידיים, ומיישר ידיים, כמו צפיחה, וקמץ, עצום עיניך ועצם. משה רבינו נותן לו הוראות מה בדיוק לעשות, איך הוא צריך לשכב. משה צריך להסיר ממנו את הבגדים, ולמשה רבינו יש בעיה. אם הוא צריך להסיר את הבגדים, הוא צריך להוריד קודם את הבגדים התחתונים, זה סדר הלבישה של האדם, שמתפשטים קודם הבגדים התחתונים, שמתלבשים קודם העליונים. אם הוא מוריד לו קודם את הבגדים התחתונים, אבל להלביש את אלעזר, הוא צריך להלביש קודם את הבגדים העליונים. הוא לא ידע מה הוא עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. הפשיט אותו, כל בגד שהפשיט אותו, כיסה אותו ענן. עוד בגד, עוד ענן, עוד בגד, עוד ענן, כיסה אותו עד שהגיע לצוואר שלו. כשהסיר ממנו את המצנפת ואת הציץ, כיסה אותו ענן כולו. מי שרוצה יקרא את המדרש בפנים, זה נוסח ממש נורא מה שכתוב שם. הוא מסיר ממנו את כל הבגדים, הארון בלי בגדים עכשיו, רק מלבישים אותו מלאכי השרת, אומר המדרש, הלבישו אותו תכריכים. יש דעה שהוא נפטר עם 4 בגדים
של כהן גדול רגיל, רק את בגדי כהונה העבירו מאהרון, בגדי כהן גדול העבירו מאהרון לאלעזר. כותב המהר"ל דיסקין שהוא עשה את זה למה? כי ברגע שהוא נהיה כהן גדול צריך שמישהו יקריב את קורבן של בן הארבעים, ואילו הוא לא היה מתכהן עוד בחייו אז הוא היה נטמע לו. כהן גדול הרי לא נטמע לשבעת הקרובים, לכן הוא עשה אותו כהן עוד לפני שאהרון נפטר, כדי שהוא לא יטמע לאביו, כיוון שהוא כהן גדול וכהן גדול לא נטמע. טוב, זה מה שהיה, הם נפרדים מאהרון הכהן. משה נותן לו נשיקה בלחי אחת ואלעזר נותן לו נשיקה בלחי שנייה, והוא ממתין לנשיקה האחרונה של על פי השם, שהגמרא אומרת מיתת נשיקה של אהרון הכהן. שואל אותו משה, אהרון אחי, מה אתה רואה? אתה שוכב ככה, מה יש שם בתוך הענן הזה? אמר לו משה, אמר לו אהרון, איני רואה כלום. לא רואה כלום, אני רואה ענן. אמר לו, אבל הענן הכבוד מלביש את איברי שאתה מפשיט, כל מה שהורדת ממני הענן כיסה. הפשיטו עד ירחו ועלה ענן הכבוד וכיסה אותו, הפשיטו עד צווארו וכיסה אותו. אמר לו משה, אהרון אחי, מה אתה רואה? אתה נמצא בענן, לא יכול שאתה לא רואה כלום. אמר לו, עד עכשיו ולא כלום, לא רואה שום דבר, אני רואה שהענן מכסה אותי. כיוון שהפשיט את כולו, כיסה הענן את כולו. אמר לו משה, אהרון אחי, מהי מיתתם של צדיקים? תגיד לי, מה אתה מרגיש? אמר לו אהרון, משה אחי, איני כדאי לומר לך, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, הלוואי מקודם הגעתי לכאן, חבל שזה לא קרה קודם. זוהי פטירתו של אהרון הכהן, והקדוש ברוך הוא נתן לו נשיקה, וזה פטירתו של אהרון הכהן. רבותיי, עד כאן קטע מפרשס חוק, מפרשס מטויס, פרשס מסי ויאלקו שימוני. אני רוצה לקרוא עוד קטע אחד ואחרי זה להגשת לדבר על הדברים. משה רבינו שאהרון נפטר, מבקש משה רבינו, עומד ובוכה, כך כתוב, אמר משה, שמרים מתה לא בא אחד מישראל אצלנו, אלא אני ואהרון ובניו עמדנו לפני מיתתה ובכינו עליה וסבנוה וקברנוה. אומר משה, כשמרים נפטרה, אני, אלעזר, הבנים שלו, הבנים שלי, כולם טיפלנו בה. כשמת אהרון, אני ובנו עמדנו לפני מיתתו. אני, אומר משה רבינו, מה תהיה עליי? מי יעמוד עליי בשעת מיתה? אין לי לא אבא, לא בנים ולא אחים. דברי משה רבינו. ואפילו אחות אין לי מי שתבכה עליי. באותה שעה ישיבו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אל תירא, הרי אני עומד בעצמי וקוברך בגבות גדול, שנאמר ויקבור אותו בגיא. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, כל אחד שואל, מה זאת אומרת אני אין לי בנים? למה? לא היה לו בנים? היה לו את גרשום, היה לו את אלעז אליעזר, מה זה לא היה לו בנים? אבל זה מה שכתוב כאן במדרש. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה שמאוד הציקה לי. אדם יודע שהוא מסתלק מן העולם, בא אליו משה רבינו, אומר אתה מת? הוא לא אומר אפשר המתנה של 5 שעות? 5 שעות אני מוכן, לא כאילו שמוכן, כאילו שיש אפשרות להתנגד, אבל תן לי להיפרד מאשתי והילדים, יש לי לוח זמני מסודר, אנשים הזמינו שלום בית, הוא הרי היה עושה שלום. שום דבר לא. למות עכשיו, עכשיו, בבקשה. מה הולך כאן? מה הולך כאן? למה הוא לא מבקש, ריבונו של עולם, תן לי לחיות יום, יומיים, 5, חודש? הגמרא מספרת שמלאך המוות הגיע כמדומני אל רבי יהושע בן לוי, אמר לו, הגיע זמנך להיפרד מן העולם. מה הוא אמר? תן לי 30 יום, אני רוצה לחזור על תלמודי. מוכן למות, אבל תן לי לחזור, אני עומד להיפרד מן העולם, תן לי לחזור על הגמרא. הרי אדם צריך לדרוש בשמיים, בשמיים נותנים לכל בן אדם להשמיע את מה שהוא חידש בעולם הזה. כמדומני שכתוב בגאון מבילנה שכל בן אדם שנפטר לבית עולמו נותנים לו לנאום 180 יום מה הוא למד. בדרך כלל אנשים שומרים שם על זכות השתיקה, אבל בכל אופן כך כתוב בגאון מבילנה, נותנים לכל בן אדם 180 יום, אומר לו בבקשה סטנדר,
מטיף תדר עקיע, בבקשה, דבר, מה חידשת? הנשמה הייתה כאן, דבר. ברוך אתה אדינו אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. הארון לא מבקש שום דבר. למות, למות, בבקשה, עולה למעלה, אלעזר אחריו, נפרד מן העולם. חוזר למטה, תסתכלו במדרש. כולם רצו לסקול את מוישה רבינו. מה עשית לו? אדם בריא, עולה להר, לא אומר שלום, לא נפרד, לא חוזר. מה עשית? אולי הקפדת עליו. עד שהקדוש ברוך הוא לא הראה להם את המיטה שלו, שהוא נפטר כדרך האוילום על פי בקשת הקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא נרגע. רבותיי, אני רוצה לעבור לפרשת ויסחנון, בעזר השם, אחרי היום טבע הגדול של תשבוב, שיהיה בעזרת השם מו ידע מתי, אנחנו נקרא את פרשת ויסחנון. בפרשת ויסחנון מספר המדרש שמוישה רבינו, וכאותו דבר מופיע גם במדרש בדבורים רבו פרש י' א', מוישה רבינו עד עוגה עשה עיגול ונעמד בתוכה ואמר, ריבונו של עולם, אני לא זז מפה, לא זז מפה עד שלא תגיד לי שאתה מאפשר לי להיכנס לארץ ישראל. ואתחנן אל השם 515 תפילות. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תשאיר אותי, אם אתה לא רוצה אותי חי בתור בן אדם, תשאיר אותי בתור בעל חיים, תעשה אותי כבשה, אני מוכן להיות כבשה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, רב לך, אל תבקש. ריבונו של עולם, תעשה אותי אם לא כבשה, אני מוכן להיות ציפור. על הבוקר ציפור יעוף, יעשה צפצופים, אני מוכן להיות ציפור. אמר לה הקדוש ברוך הוא, רב לך. הרב שר בישיבה השמית שאל, מה? מוישה רבינו עולה למעלה, מיד יושב ליד כיסא הכבוד. אתה צריך להיות ציפור? מה אתה צריך להיות ציפור? אמר הרב שר, בוא תראה את הגדולה של מוישה רבינו. מוישה רבינו היה מוכן להיות ציפור רק כדי שאמא וילד ילכו בבוקר והוא יראה ציפור יפה, יגיד, אה, מה רב ומעשיך הוא השם, ריבונו של עולם, איזה ציפור יפה, כמה הנפלאות שלך. מה הוא ירוויח כדי שיתקדש שם שמיים, שעוד יהודי יגיד, יהיה קידוש השם, אני מוכן לוותר על כל הנאת העולם הבא רק לקדש שם שמיים. אם ככה, משה מתחנן 500 עד שהקדוש ברוך אומר לו, רב לך, או אברנה או סלח לה, תחליט מה אתה רוצה. אומר משה רבנו, אם ככה אני לא מבקש. משה רבנו יודע את יום פטירתו. בראש חודש שבט הוא מתחיל לנאום לעם ישראל, אלה הדבורים אשר דיבר. ולפני יום הפטירה שלו הוא קורא ליהושע, אומר לו, מחר אני מת. אם יש לך שאלות תשאל, אני מחר כבר לא יהיה פה. לא אוכל לא לצאת ולבוא, דגמרנו, זה היום, תחליט מה אתה צריך. אומר לו יהושע, כלום, עזבתי אותך לרגע. רגע אחד לא עזבתי אותך, אין לי שאלות. משה רבינו יודע את יום הפטירה שלו, הוא מתכונן, הוא נערך, הוא כותב 13 ספרי תורה. אהרון הכהן נלקח בחטף, אף אחד לא יודע את יום הפטירה שלו. הוא עולה למעלה, נפטר, פוטט את הידיים, סוגר את העיניים, קומץ את הפה, הכל מורידים לו את הבגדים, הכל מלאכים מלבישים אותו, ענן מכסה אותו. למה אהרון לא עומד בתחינה ובתחנונים לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, תשאיר אותי בחיים עוד 3 ימים, תן לי להתכונן. עולה למעלה, לא שואל שום שאלות, למעלה נפרד, לא מאשתו, לא מהילדים, שום דבר. למה? השאלה הזאת הציקה לי מאוד. ובשבת שעברה שאלתי תלמיד חכם אחד, הוא אמר לי תשובה, אינני יודע אם היא נכונה או לא, אבל הוא אמר תשובה, וייתכן שהתשובה הזאת נכונה. אני קודם כל אומר מה הוא אמר. הוא ניסה לטעון לי שיש הבדל בין משה לבין אהרון. כתוב במדרש בפרשת השבוע שכל אדם שנפטר ומשאיר בן שהולך בתפקיד שלו כאילו לא מת. זה גמור גם בבבא בסרא, אומרת הגמרא, בדוד המלך נאמר שכיבה ואצל יואב כתוב מיתה. שואל הגמרא, למה כתוב כאן שכיבה וכאן מיתה? אומרת הגמרא, כל מי שנפטר או מניח בן כמותו לא נאמר בו מוות, הוא ממשיך. אמר לי אותו יהודי, זה מה שכתוב כאן. אהרון הכהן מלביש אותו, מוריד את הבגדים, שם אצל אלעזר. אז אלעזר נהיה כהן גדול בחייו, הוא ממשיך את אותו מהלך של האבא. אם ככה, כאילו לא מת, הוא ממשיך את החיים של האבא, אז לא נאמרה בו מיתה. אצל מוישה רבינו, הבנים שלו לא היו ראויים להנהגה. אין לנו מושג מי זה היו הבנים שלו. מוישה רבינו היה בטוח שהם כן רואים להנהגה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, יהושע בן נון, הוא יהיה המנהיג. וכאן במדרש כתוב
אמר מוישה רבינו בשעת פטירתו של אהרון, אני אין לי אבא ואין לי אחים ואין לי בנים. פירוש הדבר שגם הילדים שלו נפטרו עליו בחייו. אם הבנים שלו לא נפטרו עליו בחייו, אז הוא מבקש, ריבונו של עולם, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל. למה? אם הבנים שלך נכנסים לארץ ישראל ומקיימים את המצוות שבארץ ישראל, אז ברכה דאבוה, הבן ממשיך את הפעולות של האבא. אבל אם אין לך בן, אין מי שימשיך. אם אין מי שימשיך, אז לכן הוא מבקש להיכנס לבד לארץ ישראל. כך אמר לי אותו יהודי. והיסוד הזה שלמוישה רבנו לא היו ילדים, כתוב גם ברדל, כתוב ברדל, בריש ישרבו פרשקוף. שואל המדרש שם, למה כתוב אצל משה רבנו, כתוב ויתמו ימי בכי אבל משה, אבל משה שם כתוב ויתמו, ואצל יעקב כתוב ויעברו. אומר המדרש, אצל יעקב אבינו, הלוויה עברה ממקום למקום וכל הזמן בכו. אצל משה 30 יום ונגמר. כיוון שזה לא עבר מקום למקום, שם איפה שהוא נפטר, בערבות מואב שם בכו עליו 30 יום, וזהו, נכנסו אחר כך לארץ ישראל, אז נגמרו הימי הבכי. כותב הרדל, ונראה לי שבניו של משה רבינו מתו על פניו בחייו. אם מתו על פניו בחייו, גם אליעזר וגם גרשום, אז אם ככה, זה אומר משה רבינו, אין מי שיקבור אותי. אז היות ולא היו לו ילדים, אז לכן משה רבינו מבקש להיכנס לארץ ישראל, כי אין מי שממשיך את הקו שלו. ככה אמר לי אותו תלמיד חכם, אבל אני לא מצאתי לזה בשום מקום מישהו שמתרץ את זה, ותירוץ כזה צריכים שיהיה לו מקור. אין מקור, אני אפחד להגיד דברים כאלה, אבל כך אמר לי יהודי תלמיד חכם. אני רוצה לומר פשט חדש, שלא מצאתי אותו בשום מקום, אבל הוא כתוב במדרש במפורש. רק צריכים לשים לב לדברים. אבותיי, בואו נשים לב לנקודה נוראה. מי זה אהרון הכהן? אהרון הכהן, 40 שנה לפני מותו, מגיע הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אהרון, עד עכשיו היית מנהיג במצרים, אתה היית מלך, אמרם נפטר, אבא שלך נפטר, אתה המנהיג, אתה מנהיג את עם ישראל. כל הנבואות שהקדוש ברוך הוא רצה להעביר לעם ישראל העביר דרך אהרון הכהן. אומר לו אהרון, הסתיים התפקיד שלך, מעכשיו משה רבינו מגיע ממדיין, צא לקראתו. הוא יוצא לקראתו ורעך ושמח בליבו. הקדוש ברוך הוא מעיד, מה נעשה בליבו של האדם אף אחד לא יכול לדעת חוץ מהקדוש ברוך הוא. ורעך ושמח בליבו, מעיד הקדוש ברוך הוא שהוא לא רק בפנים אלא גם בלב. אומר הקדוש ברוך הוא, לב כזה יישא על עצמו את אבני החושן. זה האבנים, הוא יישא על עצמו את האבנים האלה. רבותיי, לא רק שהוא אומר לו, אתה יותר לא מנהיג את עם ישראל, הוא אומר לו, לא רק אתה לא מנהיג, ואתה הופך להיות לכינור שני של משה רבינו. משה רבינו מדבר, הוא לא יכול לדבר כי הוא מגמגם, הוא מדבר ואתה תהיה לו לפה. אז הוא ממשיך את התפקיד שלו, לא בתור מנהיג, אלא הוא הפה של משה רבינו. אהרון אומר, בסדר גמור. רבותיי, כמה זמן חלפו, יצאו ממצרים, שנה בסך הכל אחרי זה עשו משכן, בראש חודש ניסן נחנך המשכן, מתו לו שתי בנים. אומרת התורה, וידום אהרון. אהרון הוא דומם. אומרים חז"ל, וידום כמו דומם. צמח, אם אתה פוגע בו, הוא קמל. אהרון היה כמו דומם. לקחת אבן, שברת את האבן, ככה היה דומם, זה היה אהרון. לא ראית עליו אפילו, לא ראית עליו, שקרה משהו אצלו בבית, קבר שני ילדים. אומרים חז"ל, אבל אולי בתוך הלב שלו הוא הרגיש משהו, אולי בתוך הלב שלו הוא הרגיש צער, אולי בלב שלו הייתה לו טרוניה. אומרים חז"ל, לא רק שבלב שלו לא היה לו טרוניה, באותו יום הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ונותן לו פרשה שנקרא פרשה שטוי יין. מה זה פרשה שטוי יין? הקדוש ברוך הוא אומר לו, יין ושחר על תש. אומרים חז"ל, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. פקודי השם ישור עם משמחי לב, נאמר על אהרון הכהן. אז אתה רואה שגם בלב הוא לא היה במרה שחורה, היה לו פקודי השם ישור עם משמחי לב. רבותיי, בואו נלך עוד שלב. מגיע הזמן שקורח ועדתו חולקים על מוישה רבינו ועל אהרון. קורח ועדתו, כתוב, וישמע משה ויפול על פניו. שואל הרמב"ן, למה רק משה נפל על פניו, איפה אהרון? אומר הרמב"ן, ישב בשקט.
כאילו אני קורח צודק, אני לא מתערב במחלוקת. זה שנהייתי כהן גדול, כי משה רבינו אמר לי להיות כהן גדול. אני לא קשור לעניין. משה רבינו מגיע לארון ואומר לו, עכשיו אתה מסתלק מן העולם, הוא לא מבקש רגע אחד, תן לי רגע ללכת לאבא שלי, ללכת לאשתי, ללכת לילדים, שום דבר לא, ישר למעלה. אתם יודעים איך הקדוש ברוך הוא קורא לזה? תקראו במדרש שקראנו, עלה משה ראשון ואחריו אהרון ואחריו אלעזר, עולים שלושה למעלה, קורא הקדוש ברוך הוא למלאכי השורש ואומר להם, בואו ותראו מה הולך כאן. שאלתם אותי איך יצחק אבינו פשט את צווארו על גבי המזבח? הנה לכם, תסתכלו על אהרון הכהן, הולך אחיו הקטן ראשון, אחריו הוא ואחריו אלעזר. איך הקדוש ברוך הוא קורא לזה? עקדת יצחק. אתם רוצים לדעת איך היה נראה יצחק? שאלתם איך בן תמותה יכול לעמוד בזה? תסתכלו על אהרון הכהן. הקדוש ברוך הוא קורא למחזה הזה עקד עשי צחוק. למה עקד עשי צחוק? כי יצחק אבינו בגיל 37 הולך עם אבא שלו, שואל אותו יצחק, אבא, הנה האש והעצים והיסה לעולה, איפה עשה? אומר לו אבא שלו, אלוקים יראה לו עשה לעולה, ואם לא, בני, אם הוא לא ימצא מה להקריב, אתה הקורבן. מה יצחק היה צריך להגיד? למה? מה, יש בעיה להשיג כבשים? בוא נלך בחזרה, בתוך רבע שעה אני הולך, מביא לך כבשים. אם לא, כבש! אם לא יהיה כבשים, אתה... וילכו שניהם יחדיו. זה לשחוט וזה להישחט, ושניהם הולכים בשמחה. הוא מגיע למקום, הוא עורך את המזבח, ועורך עליו את העצים. אומר לו, יצחק אבינו, אבא, אני בן 37. אבא, אני חזק. אבא, אתה בן 137. אבא, תקשור אותי חזק. תקשור אותי חזק, כדי שאני צעיר, חס וחלילה אני אזוז, אתה פוסל את הקורבן. קושר אותו, ויצחק פושט את צווארו בשמחה, ככה יצחק מעיד על עצמו. תפתקו חזל בפסיכה לאיכו. לאחר שהאבות הקדושים באים לברי רחמי שמיים על עם ישראל, אומר יצחק, ריבונו של עולם, אתה זוכר שפשטתי את צווארי על גבי המזבח? לעשות רצונך בלבב שלם, ולא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי? לא רק שהוא פושט את צווארו בשמחה, אומר רש"י בפרדס, הוא גם אמר שירה, כדין שירה על הקורבן. הוא אומר שירה, זה מה שאנחנו אומרים בשבת במנחה, אברהם יגל, יצחק ירנן. מה ירנן? השירה שהוא אמר על הקורבן. נשאלת השאלה, למה יצחק אבינו לא עומד בתפילה ואומר, ריבונו של עולם, למה אתה הורג אותי? למה? מה עשיתי? תן לי להיפרד מאמא שלי, תן לי להיפרד מהחברים שלי, תן לי לחיות עוד 5 שנים, 3 שנים, אני אתחתן ויהיה לי ילד, תן לי להקים זרע, תן לי מישהו שיגיד קדיש. יצחק לא מדבר שום דבר, למה? כי בעקדה לא שואלים שאלות. אם הולכים לעקד, לא מבקשים דחייה. ריבונו של עולם, זה לא מתאים לי, יותר מתאים לי אחרי החגים. לעקדה הולכים בשמחה. אומר אהרון, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שעכשיו אני אמות, הוא עולה למעלה לאור ההר. לא נפרד לא מאשתו, לא מהילדים, מאף אחד. עולה לאור ההר בשמחה. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכי השורש, בואו תראו. בואו תראו את הדמות הזאת. הולך למות ועולה למעלה בשמחה. זהו אהרון הכהן. אהרון הכהן לא מתחיל רק פה. הוא מתחיל בזה שהתפקיד שלו נלקח ממנו, ויושב בשקט. הבנים שלו נלקחים, וידום אהרון. הוא מסתלק מן העולם, וחי בשקט עם זה, עולה למעלה בשקט. אם ככה הם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא, שאולי אם ירצה השם נרחיב בו גם בשבוע הבא. רבי יונה סנאי בשיץ, כאן בפרשת השבוע ובפרשה סחוקס, שואל למה קברו את אהרון הכהן על גבול ארץ אדום? למה? ולמה אותם המלאכים שבאו להילחם עם ישראל
נשארו לבושים כעמלקים ודיברו ככנענים. אומר רבי יונסון אייבשיץ, דובר נוירו, אתה יודע למה זה קרה? אני אגיד לך למה. העמלקים הם צאצאים של איסוב. לאיסוב יש חשבון ארוך עם ינקב אבינו. יש לו חשבון ארוך, כי גנבת ממני את הבכורה, חזרתי מן השדה עייף, הייתי, לא הייתי אחראי למעשיי, באת ואמרתי תמכור את הבכורה, קניתי אותה, מכרתי אותה ברגע, בנזיד עדשים. לא רק שלקחת ממני את הבכורה, לקחת ממני גם את הברכות. באים העמלקים האלה, צאצאים של אליפז, נכדים של איסוב, ומתלבשים עם בגדים של עמלק ומשנים לשונם לכנעני. אומר רבי יונסון אייבשיץ, תפארת יונסון, אתה יודע למה? כי הם רצו לעורר כתרוג על עם ישראל, על ינקב אבינו, שכל הגדולה שלהם באה בגלל שהם גנבים. גנבו ממני את הבכורה וגנבו ממני את הברכות. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הכתרוג שיש לאדום. אדום כל הזמן, הרי ידוע שהבכי הזה של איסוב, שלקחו לו את הברכות, אנחנו עד היום בוכים שנאמר, ותשכמו בדמעות שליש, אומרים חז"ל, אל תקרי שליש אלא שלוש. שתיים וחצי דמעות הוריד איסוב, שניים וחצי, אחת עוד נשארה לו תקועה בתוכו. עד היום אנחנו מקוננים, יושבים על הרצפה ומתענים על תשעה באב בגלל הדמעות של איסוב. איסוב יש לו תיינה, למה גנבתם לי את הברכות? אומר רבי יונסון אייבשיץ, הקדוש ברוך הוא קובר את מוישה רבינו, מתי? בעבר הירדן מול בית פאור. שואלת הגמור, במסכת צוק, סויטה דף י"ד, למה הוא קבר אותו מול בית פאור? אין למוישה רבינו איפה להיקבר. אומרת הגמור, שאותם מלכות הרישה רצו לראות איפה מוישה קבור, עלו למעלה נראה להם למטה, עלו למטה נראה להם למעלה. אומר שם תספס, למה הוא קבור מול בית פאור? כי כל שנה ושנה אותו פאור מתרומם לקטרג על ישראל בשעה שהם עשו את החטא בפאור. הוא כנגדו עולה מוישה רבינו. איך שהוא רואה את מוישה רבינו, הוא נכנס בחזרה לאדמה. שואל רבי יונסון אייבשיץ, למה משה רבינו הוא מגן מפני בעל פאור? אומר רבי יונסון, פשוט מאוד, מה זה חטא של בעל פאור? אוכלים ועושים את הצואה, עושים על הפסל הזה. זה בעל פאור. מוישה רבינו בזכותו היה המן, שלוש מתנות טובות היה לישראל. המתנה שנקראת מן הייתה על ידי מוישה רבינו. מוישה רבינו הביא מן לעם ישראל שלא היה להם מה להוציא. מוישה רבינו גם 120 יום לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אז מי שעונה תשובה לבעל פאור, שכל העבודה שלו, שעושים את הצרכים על הפסל, הוא מוישה רבינו שבזכותו היה מן שאין צרכים. אומר רבי יונסון אייבשיץ, לכן קברו את אהרון הכהן איפה? על גבול אדום. אתה יודע למה על גבול אדום? כי מה הקטרוג של איסוב? הוא כל הזמן מקטרג, גנבו לי את הברכות, גנבו לי את הבכורה. אומר לו אהרון הכהן, רבלה, אתה יכול להתלונן אצל כולם חוץ ממני. גם לי לקחו את הבכורה. אני הייתי בכור לפני אחי הקטן, קוראים לו משה רבינו. הקדוש ברוך הוא בא אומר לי, אדוני, אתה לא משה הקטן, הוא ימשיך את ההנהגה. לקחו לי את הבכורה, אתה יודע מה עשיתי? שמחתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אותו תשימו לדום. את הקטרוג של אדום הוא מסיר. אם ככה נוכל להבין עכשיו למה קוראים את פרשת מסעי עם הפטירה של אהרון דווקא בשבת ערב מבורך עם שבס חוידש אב. הקדוש ברוך הוא יכל לכתוב את הכל בפרשת חוקס. מתי הוא מת ואיך הוא מת? אומר אספס אמס, אתה יודע למה זה נכתב כאן בפרשה? אני אגיד לך למה. כי משנכנס אב ממעטים בשמחו. אהרון הכהן היה הכהן גדול הראשון שכיהן במשכן. אהרון הכהן סיבבה השגחה עליונה שימות בראש חודש אב, אתה יודע למה? כיוון שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כולנו מתאבלים על ההתחלה של החורבן במשנכנס אב. אמר אספס אמס, יש ספר סידים, אני לא זוכר את האות שזה כתוב, אולי תף ריש למד אם אני לא טועה, אבל אני לא בטוח. כתוב בספר סידים, מה יעשה בעוד עומכות? שלכל לוויה היה הולך עם נעלי בית. אמר, לא יכול להיות שבן אדם נפטר ואני אלך אותו דבר עם חליפה ועניבה.
שאני ארגיש צער, ההוא נפטר. כל לוויה היה מוריד את הנעליים, לובש נעלי בית. הקדוש ברוך הוא שילם לו, כותב הספר סידים. אתה יודעים מתי הוא נפטר? בתשעה באב. כל המלווים הלכו עם נעלי בית. הקדוש ברוך הוא שילם לו להראות כמה הקדוש ברוך הוא מייקר אותו, אומר ספר סידים. אמר אספה סמס, הקדוש ברוך הוא סילק את הארון, אתה יודע מתי? בראש חודש אב, שהחזל אומרים לי שנכנס אב ממעטים בשמחה. כדי שלא יהיה יהודי אחד שלא יזכור את הארון הכהן. באותו יום שמתחילים את האבלוס, תזכור, זה היום של אהרון הכהן. שבס מבורכים חודש אב, היום שבו חודש אב, ראש חודש אב, יום שבו נסתלק אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום. כולנו יודעים כמה אהרון, חז"ל אומרים, 80,000 ילדים שקראו להם אהרון על שם אהרון הכהן שעשה שלום בית, 80,000 ילדים. אתם יודעים מה זה? קראו להם לכולם, קראו אהרון על שם אהרון הכהן. כמה בנות נולדו מהשלום בית שקוראים להם אהרונה, לא כתוב. רק אהרון 80,000. אתם יודעים מה זה 80,000 ילדים? 80,000 ילדים זה בסך הכל 160,000 איש שחזרו לחיות ביחד. כל ילד זה זוג. זוג הורים, 160,000 איש היו לי בעיות עם שלום בית. זה רק היה פעם, היום אין את זה ברוך השם. פעם היה בעיות של שלום בית. הכל סידר אהרון הכהן ברוך השם. 80,000 ילדים קוראים להם אהרון. איך? אוהב שלום ורודף שלום, זה אהרון הכהן. רבותיי, בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אף פעם לא קורה דבר כזה שאהרון הכהן מסתלק לבית עולמו, ותמיד בשבת מברכים חודש אב. תמיד קוראים בתורה פרשת מטות מסעי, בשנה מעוברת פרשת מסעי, ללמדך שלא תשכח שזה יום הפטירה של אהרון הכהן. כותב אקליוקו, מרחיב בזין בזה עוד אנשים, שהיסוד הגדול של חורבן בית המקדש נחרב, כך כתוב בספר סוכת דוד, בגלל שעם ישראל היה בהם שנאת חינם. מי הוא הסמל שמתקן את השנאת חינם? אהרון הכהן שהיה אוהב שלום ורודף שלום. ראיתי בספר פרדס יוסף, הוא מביא שבחוברת של אדמו"רי בית ללו, כתוב שתמיד ביום שיוצא יום היורצייט של אהרון הכהן, יצא האושפיזין שלו. אז אם הפטירה שלו הייתה, תהיה בראש חודש יום שני, תדפדפו אחורה לחג הסוכות, זה האושפיזין החמישי, אהרון הכהן יום שני. משה רבינו ראה שזה מה שקורה, אמר ריבונו של עולם, הוא ככה זכה, מה איתי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, גם אתה קיבלת. התאבית למיטה כזאת קיבלת. תמיד שיצא זין באדר, יוצא בחג הסוכות האושפיזין הרביעי. בדוק ומנוסה. ללמדך כיצד הקדוש ברוך הוא שומר על הצדיקים שלנו. שנפטר בן אדם, כתוב בחז"ל, כל אחד יכול לזכות בכוחות שלו. כל אחד. כתוב בחז"ל, במדרשי חז"ל, אדם נפטר, משאיר כאן את כל מה שהוא זכה. אם זה אדם שיש לו אסמודה, אז הוא משאיר את האסמודה שלו. מי שחוטף זוכה. אחד שהיה מר בצטוירה, אתה זוכה את המר בצטוירה שבו. אחד שהיה עורב שלום ורודף שלום, אתה יכול לזכות בזה. בשעה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעשה ניסים לאבותינו ולנו, הוא יגאל אותנו בקרוב, אבל יש איזה תנאי אחד, ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ בתנאי חבר עם כל ישראל ואמרו אמן, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.